היו לנו שישה גורים, שלושה אשכנזים, שלושה ספרדים. אשכנזים היה הרב אורבך, היה הרב לשי, היה הרב אוזנר, עיון שלהם, פסיקה שלהם, ישרה, ישרה. אמנם לא מחפשים כולו, אבל כשפוסחים, אתה יכול לסמוך עליהם. היה גם כן, בעזר הספרדי, הרב אינסטיין הבשור, הרב עובדיה, הרב משה גורים. שישה אלה הלכו, אומר ביהודה אלחרי זה בסוגרו, ואחרי אשר גבעו היה בו, שמונו היושב הכיסא, יהודה עשר סבאו, ומשה נביאו, אברהם נשיאו, לא יעשה עוד מלאכשים להיראו, חושך ואפלה, מה הוא התכוון? ארבעה משוררים היו, הראשון שלמה יושב הכיסא, מי זה שלמה? ראשון גברו, לא קרא יושב הכיסא, שלמה יושב הכיסא. ויהודה עצר סבאו, מי זה יהודה? יהודה לב, למה קרא עצר סבאו? כי הוא עצר סבא, כי הוא גבור, יהודה עצר סבא. משה נביאו, מי זה משה? משה בן עזרא, כנו כנו. ואברהם נשיאו, מאיפה לך אברהם נשיאו? ואברהם בן עזרא, נשיא לוקחים אתה בתוכן. אחר כך הסתלף כבוד ההוא מוראו, נסתם מחזון ההוא, שחט את המשך. ואילו יסף עוד מלאך השם להיראו, לא אפשר לומר. אחרי שהגבר היה עמוד, פלוני, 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 אנחנו נמצאים בחושך ובאפלה. כל שוטה נעשה פוסק, לא פוסק, פייסק, פייסק. איך אמר לי פעם מישהו, אחד ברסלב, אמר, תברך את הבן שלי, שיהיה פייסק. מה זה פייסק? אמר לי, רב פייסק. לא סתם, רב פייסק, פייסק. אז זה אב שלי, איך לשאול, זה הפייסק שלך. תגיד לי, רב פוסק.